זאב ז'בוטינסקי, סופר, עיתונאי ומנהיג ציוני. היה לאחת הדמויות המרכזיות בתולדות הציונות. חזונו, ליצור יהודי חדש, גאה, חזק ועצמאי. את היהודי הגלותי, החלש והכפוף, ביקש להחליף בדמות לוחם ואציל. הנושא את ערך ההדר, גאווה, אצילות ויכולת להגן על עצמו ועל עמו. ז'בוטינסקי האמין כי בלי כוח מגן לא ניתן להקים מדינה. הוא קרא לצעירים, לימדו לירות. מלחמת העולם הראשונה נתנה לו את ההזדמנות לפעול. בשנת 1917 הוקמו הגדודים העבריים. לראשונה, מזה 2000 שנה, יהודים לחמו כחיילים במסגרת צבאית מודרנית. המתנדבים התאמנו, צעדו ויצאו לקרב, והראו לעולם שהיהודי יכול להיות גם לוחם אמיץ. אך הגדודים לא היו רק יחידה צבאית, הם סימלו מעבר היסטורי, מעמדה של חולשה וכניעה, לעמדה של גאווה ויכולת עמידה. יהודי הגטו הפך לחייל במדים, מוכן להגן על עתידו. ז'בוטינסקי ראה בגדודים לא רק כוח לוחם, אלא גשר בין חזון למציאות. הם היו צעד ראשון בדרך לצבא יהודי עצמאי, היסודות לכוח המגן העברי, שעליו נבנתה מדינת ישראל. חזונו, יהודי חדש, חזק וגאה, היה יסוד לתקומת המדינה.